היום אני רק רוצה להכין, אנחנו מתחילים ללמוד לעד סוף החודש בגדבי מילווי, ובגדבי מילווי יש הרבה פרטים, בעיקר מה שנלמד זה עצם הדבר שאי אפשר לגדבי מילווי, למה? זה עיקר, זה צריך הרבה עיון. שתיים, מה ההבדל בין בגדבי מילווי שלה או בגדבי מילווי של אחרים? שלוש, מה העניין של השטר? השטר עצמו יכול להיות את הקניין, אם יש שתיים זה משנה. ויש גם כל העניין של משכון, האם המשכון יכול להיות כסף לקדש, וזה ארבע נושאים שצריך ללמוד בשבועיים, שבועיים וחצי, הבאים עלינו לברכה. היום אני רק רוצה לפתוח את הנושא, שעוד לא למד את זה, רק בגמרות, ורק שיעור פתיחה כדי להתחיל לחשוב על העניין הזה. אז יש כבר, שזה כולם מכירים מזמן הישיבה כבר, זה חייה, קלאסיקה של עובדים בישיבות, אמר אביי, המקרן זה במילווה אינה מקודשת. אז כבר, יש כבר אחד פה בדבר המובן שזה אביי, יש בפרט מן זין שזה רב, גם זה נדבר, לא היום כל כך, האם זה אותה אם רב או אביי זה אותה שיטה. לפי הרבה ראשונים זה לא אותה שיטה בכלל, בגלל שהרב נדבר שהכסף הוא בעין, ופה נראה שהכסף לא בעין, ויש שיטות שסוגים שיש הבדל אם הכסף בעין או לא בעין, שיכול להיות שאפילו אם כסף להוצאה ניתנו, אם היא בעין יש שיעבוד של הבעל על הכסף מספיק כדי להחליט קידושין, ורב לא חשש על זה, ופה אביי לא בהכרח שהוא לא סובר, שהוא סובר שאי אפשר לקדש עם הכסף. נראה בראשי שכן סבר שאין הבדל בין רב ואביי, אבל יש עוד שם גמרא שאומרת שהמקדש במילה לא מקודש. לפי הרבה פועסקים את השיטות. מה? לפי הרבה פועסקים את השיטות שאומרים שיש הבדל כזה בין הרבה. זה לפי הרבה. כן. לא, אבל זה לא רק זה. יש גם עוד הבדל, הרעש פה אומר, שאם היא לא השתמשה בזה, היא לא שלחה ידה בהם. כן. אם היא יכולה לחזור או לעזור, אנחנו פועסקים כרבנן שהוא לא יכול לחזור. אבל לפי שיטות ברמב"ם, כן? נראה בהלכה אם צריך לחשוש לזה או לא. לא פשוט שלא צריך לחשוש לזה. עכשיו, זה נראה השיעורים הבאים, לא רוצה עכשיו לגעת בזה, אבל עיקר מה שצריך להתבונן זה למה חוב זה לא כסף. חוב זה ודאי כסף, לכאורה. למה אחרי אפשר לקדש בחוב? לא עם המעות, עם היצע בחוב. אני הלוואי 20,000 דולר למישהו, אני נותן לה, זה ודאי כסף, לא, זה לא כסף. מי אמר שחיסרון שלא קיבלה כסף, והיא כן קיבלה כסף, חיסרון אחר. אז היא אומרת, יואב מידי בשביל הסקידוש. דת העלמות, דת העלזוזי, וזה נראה. כן, זה, אבל יש רוב הפרדות שלא, הבעיה הוא בעצם, לא בגלל שדת העלזוזי. שאי אפשר להיכנס עם חוק, בגלל שחוק אולי זה לא כסף. נראה, זה אני רוצה, היום רק להתחיל, אבל זה ההתבוננות שצריך להיות, בגלל ששם נוגעים באמת בעצם מה זה קידושי, ובעצם מה זה כסף. אז אם אני זה לכל כלי, אני חושב שזה הנושא, זה העניין המרכזי בהכרחת. אז קודם כל, אז יש את הגמרא. הרש"י אומר משהו מוזר, אין המקודשת. כל מה שאמרנו לא ברש"י. אפילו יש הרבה שכותבים שזה מה שאומר רש"י, אני לא רואה את זה. מה שאני רואה ברש"י בפשטות, וכיחא כיחא מזה יבחון גם נראה, גם רינן דהי מידי, הוא צריך לתת לה שום בשעת קידושין. או מיד ולא צעדי, בגמר אם שלה, ואמרת אחרים, היא חייבת לו. ברש"י לא כתוב שחוב זה לא כסף. ברש"י לא כתוב גם שהוא לא יכול לקדש אותה עם החוב. ברש"י כתוב שיש גזר סקרטו של כיחא כיחא משדה עפרון, שצריך לתת לה משהו בשעת הקידושין. איפה כתוב בשדה עפרון אין זה? כך נראה. נתתי כסף, זה לקח נראה. כך. הוא נתן לו 400 שקל. אה, נשים לי מיד ליד, כמו בנוסן ביודו כזה שגט. כן. אז נראה לי רש"י שזה תיק מיוחד שצריך נתינה פיזית, או אפילו נתינה של משהו לעיינה, אבל נתינה בשעת הקידושים. אבל לא כתוב ברש"י בכלל שחוב זה זיגרוני, ששום דבר, אין פה כסף, אין שום, זה לא משהו כזה. רש"י מתכוון שכתוב שם כסף. כסף הסוד יקח ממני. לא, תגיד לו, כסף זה לא כסף.
אם זה היה כמו שאתה אומר, הרי למדנו מזה שזה כסף, ופה אין כסף, הוא לא אומר את זה. מידי. הוא אומר אין כסף פה. מידי, משהו. אז משהו זה לא כסף, תגיד זה לא כסף. אם הנקודה, סליחה, אם הנקודה הייתה שזה לא כסף, תגיד זה לא כסף. רשי הוא לא, מכירים רשי, רשי הוא לא, הוא לא מסתובב. הוא היה אומר, צריך כסף, אין גם כסף. זה לא משהו. אבל רשי אומר מאות אחרים מחייבת, זאת אומרת, גם אם זה דהם, אין בזה נסיך. אה, מזה, נכון. כן, כן. אני מזכיר. זה לא בעיה של נסיך. לא, אבל הוא אומר שצריך לתת לה משהו. גם כשזה בהם לא נותן לה כלום. עכשיו הוא אומר, צריך לתת לה משהו. זה מתחילה זו, בסוף המשהו שזה גם... לא, היה לו קושיה, הוא כן נותן לה משהו. הוא נותן לה עכשיו הבן. אז הוא אומר, לא, הבן זה לא שלה, אז הוא לא נותן לה משהו. זה עכשיו ברשי. השם אומר, הוא צריך לתת לה משהו. אז היה קשה לרשי, הוא נותן לה משהו. מה הוא נותן לה? את המעבין? הוא אומר, לא, זה לא, הבן לא נותן, זה כבר שאלה, זה כבר אותה כבר. זה רק לתרץ למה זה לא נקרא שהוא נתן לה, הוא לא יהיה מיטי, הוא לא נתן לה שום דבר. אבל ההדגשה ברשי הוא שמה, שהוא צריך לתת לה משהו. אני רק שואל... אז בגזר זה כוסף, זה שלא מוכר. לא, זה מה אני אומר, איפה רשי אמרתי? באתי, בגן מחיר זה ככה, שזה זה... לא, במחיר אני תדע. אנחנו עובדים את זה בזפרון, מה, רשי לא עובדים את זה בזפרון. זה נהיה פתאום יותר גדולה. גם מחיר זה יהיה ככה, למה לא? זה לא קושה גדולה, בגלל שחויות שלומדים דינים ממצב וקידושים אפילו שבמצב המקורי אין לו את הדין. לא, זה לא דעי, יש הרבה דברים כאלה, זה לא קושה. זה גדול, המנגנון שגזר עשה כתוב בא ללמד לך דין. לא צריך להיות, זה לא פה גזרה שווה. זה לא גזרה שווה, זה גזר עשה כתוב. שמשם, מהמקרה של נתן, לומדים דיני קידושים, לא צריך להיות שכל מה שיש בגילים שם. יש הרבה ראיות לזה. ראיה לדבר שהרמב״ם אומר שבמכר זה, והוא לא היחידי, במכר מועיל, ובקידושים לא מועיל. זה כולם שואלים, בסדר. לא שואלים לי כמו מה שאתה שואל, שואלים משהו אחר. שואלים שבגמרא אמורים שעושים השוואה. אבל אף אחד לא שואל מה שאתה שואל. שואלים שבגמרא בדף מ"ז, כתוב שהם שווים, מחי הקידושים שווים, איך הרמב״ם הולך נגד גמרא מפורש. זה על זה אני רוצה גם לדבר. אבל אף אחד לא שואל מה שאתה שואל, אתה שואל אם המקור במחי לא צריך, ברש"י, אתה שואל ברש"י, שאם במחי לא צריך לתת מידי, למה פתאום בקידושים צריך לתת מידי, זה לא קושי. הם שואלים ברמב״ם, איפה הרמב״ם? לא, הרמב״ם לא אומר שאתה לתת מידי. הרמב״ם בקידושים, הוא כותב שצריך... אבל זה לא בגלל שצריך לתת להם מידי, צריך לתת מעות שיכול ליהנות מעתה, זה עוד גבוהות, זה עוד דין, זה מעות שצריכה ליהנות מעתה, שהאישה צריך הנאה בשעת הקידושים. גם זה צריך להסביר. אבל זה לא ראשי, זה בכלל לא ראשי. טוב, זו שאלה ראשונה, מה ראשי רוצים ממנו לתת מידי, זה בעיה. עכשיו, הריף שואל קושיה, אז בכתוב הבאי שהוא לא יכול לקדש אותה במלווה, אבל יכול לקדש אותה בענת מלווה. מה זה ענת מלווה? הרווחה זה ענת, נותן לה יותר זמן. אז הריב שואל קושיה, הוא אומר, איך זה יכול להיות? אם ירווח על זימנה ואמר, בהענה, דרך אגב, עדיין מקודשת. והיא קשה לך, אם יש לך קשה, איך היא עלימה הנעת מלווה ממל וגופה? אז אין לה קושיה שכולם שואלים. איך יכול להיות שהנעת המלווה הוא יותר אלים מהמלווה עצמו? אז הוא אומר, לא קשה. הנעת מלווה איסה. יש הנעת מלווה. מלווה גוף אלה איסה. הוא אומר, הנעת, יש הנעת, אבל המלווה הוא לא קיים. אז מה הוא רוצה לומר? מה זאת אומרת? מה הוא רוצה לומר? למה יש יותר הנעה זה קיים הרגע, זה מתחדש הרגע. זה דבר שניתן לה כרגע. עכשיו בוא נראה קודם כל לפני הרמב״ם. הרמב״ם אומר, מקדל במלווה אינו מקודשת. אפילו הייתה בשתיים אינו מקודשת. כגון שהיה לה אצלה חור בדינה ואמר לה, רק מקודשת לי בדינה שיש לי עליה. אינה מקודשת. למה? מפני שהמלווה לא צריך. ואין כאן שום דבר. קיים, להנות בו מעתה. אז זה לגבי לגוף המלווה אומר הרמב״ם, יותר משהו להנות מעתה. עכשיו, לגבי הנעת מלווה, הוא מביא שיטת הריף, מה שנקרא לו, שהנעת, גם הר"ן ככה סובר. עכשיו, הוא אומר לו, הוא אומר שצריך שגם לתת לה יותר זמן, צריך לתת את המעות בידיים. וזה אסור לעשות זה משפירוש בגלל שזה ריביס.
ויחשור אבוי זין מהנהת מלווה דברים שאין ראוי להשמע, לשומן. והוא בא לפי הרן לדחות את הריף לגמרי. והרן, כבר אתה מכיר את הרן, אבל הוא בא לדחות את הריף, שאין כזה דבר לקדש בהנהת מלווה. והרן לא מבין. הרן אומר, מה הבעיה? מה הבעיה? ראינו בגמרא שאפשר לקדש בהנאה. חכות לפניו, חוק לפניו, לדבר לשלטון. אז יש כזה מושג של הנאה. מה פתאום פה הרמב"ם אומר שאין שלטון של הנאה? זה הקושה של הרן אומר, הוא מביא את הרמב"ם. והוא אומר, והוא אומר, אני לא מביא את הרמב"ם. והרן הוא כמו שיטת תעריף. בגלל שהרן אומר, שהרן אומר, הוא אומר גם שיש פה הנאה, ובאמין בזה, לא זה שום דבר. כמו שאתם אומרים, שהנאה, אפשר להגיד עכשיו שהנאה, אז יש לו דין ממש. אבל זה לא כל כך פשוט. בגלל שגם בספרה יש הרבה אחרונים שאומרים שלהפוך דבר להנאה לכסף צריך לומר את זה. נגיד שאם אני מקדש אישה סתם, אני רוקד לפניה בלי להגיד לה שום דבר, ואני אומר לה, הרי את מקודשת בהנאה הזו. זה לא פשוט שזה מועיל. יש הרבה אחרונים פוסקים שאומרים שהיא צריכה להגיד שהיא מעוניינת בהנאה הזו, ושהיא מוכנה לשלם כסף על ההנאה הזו. כן, שהיא אומרת את זה. גם מדויק בגמרא. זאת אומרת, זה לא פשוט להפוך הנאה לכסף. לא, אבל זה לבד מספיק. באופן, לא, אפשר להפוך הנאה לכסף, אבל צריך לומר את זה. מה? לפחות שהיא רוצה שחוק לפניי, ואני לא מוסיפה שהיא מוכנה גם לשלם על זה. סתם. כתוב, או שמין, אני משווה פתקה. בסדר, אבל אם אתה רוצה משהו... שמין, אבל... שמין שזה, שהיית מוכנה לשלם את זה. אבל יש אומרים שצריך להגיד את זה. שהיא מוכנה, שהיא רוצה את זה ככסף. שזה אי אפשר לעשות נגיד, עשינו חוב, מי שמוכל חוב, הרי בקודשת, זה ודאי שווה הרבה כסף, לא? כולם היו מוכנים לשלם, אני חייב 20 אלף דולר, אני מוכן לשלם 18 אלף דולר, כדי להיות חייב 20 אלף דולר, אפילו יותר, אולי 19 אלף דולר, להרוויח 1,000 דולר, למה לא? אפילו אם זה עכשיו נמצא לשלם עכשיו, זה ודאי שזה שווה כסף, מה פתאום שאילו זה לא כסף? בגלל שאומרים ש... זה הנאה, זה הנאה, אבל הנאה היא לא באופן אוטומטי כסף, צריך לעשות פעולה כדי שאתה לא כסף. למה? מה? זה לא שווה כסף. בגלל שכסף זה דבר שהוא בשוק. מה זה? זה לא דבר רק שכסף, או הרגש או הנאה. צריך לתת לו מעמד של שוק. כל שווה כסף שווה ציפור. גם תפוח זה... לא, שווה כסף באופן אוטומטי זה בשוק. אבל הנאה זה לא בשוק. צריך להפוך אותו לדבר שהוא בשוק, אירו פשוט בשוק, שהוא מעוניין בהנאה הזאת. למה זה ככה? יש פרסומות, אחד שרקדן, זה פרסומות שזה שווה כסף. אז אני אומר לך, זה לא פשוט. תגיד שאם אתה רואה, אני אגיד לך למה זה לא פשוט. אם אתה שומע מוזיקה ואתה נהנה, לא פשוט שאתה תרגיש שאתה חייב לתת לו שקל למסגרת הזה. אם אתה, אחד מחלק לך אוכל ואתה אוכל את זה, אתה תשאל, אני רוצה לשלם, אתה רואה שבמציאות זה ככה. במציאות, ההנאה הוא לא נאפה באופן אוטומטי בכסף. יש דין שהנאה, במוד הנאה זה חופשי, יש כזה דין. טוב, אבל מכל מקום, או. אז הרן לא מבין, הרן לא מבין מה רוצה הרמב"ם. אז למה אפשר לקדש במלווה? לכאורה יש בזה שלוש שיטות בראשות. יש תוספות גם, בדף. יש לו יותר גם אחרי וזה, אבל פה בוא נגיד בעיקר יש תוספות בדף ב"ז עמוד ב' ששם מובן שאפשר לקדש בכל דרך אחרים. ואם תאמר ממש נאה, מי דבי דמי, היי דבי דמילווה, יש לו יבוא דבדי מילווה דידה, אין לו נותן לה שום דבר חדש, שהרי אותם אמרות היו שלה קודם שהתקדש, דין הוא שנה מקודשת, אבל כשנתן לה אמר ולאחרים נותן לה דבר חדש שלא היה בידה קודם, ואמר את קדשי בידה, בני דהן אמר ובהן, מכל מקום זכות כולו כאילו היא בהן. אז תוספות מביא עוד דבר, אז אם התוספות הוא כמו הרמב״ם, או לא, התוספות אומר שיש דין שצריך לתת משהו חדש, צריך לתת משהו חדש. מה זה הדין הזה? יש פה משהו מוזר בכל הסוגיה הזה, הוא רוצה להעיב מידה, והשיר רוצה לתת משהו, פתאום תוספות מחדש לנו צריך לתת דבר חדש. איפה היינו שאתה לתת דבר חדש? למה צריך לתת דבר חדש? מה זה? יש דין כזה שאתה לתת דבר חדש. ופתאום העם אומר, צריך לתת דבר שנהנה מעתה. אנחנו רואים פה, בזמן שזה ככה,
זה לדעת כלל גדול, שיש פשוט יסוד עמוק. בגלל, אם לא, זה לא קטגוריות שאנחנו מכירים. זה או כסף, או לא כסף, או גמירוזז, או לא גמירוזז, או קיבלה משהו, או לא קיבלה משהו. זה בכל השעס. פתאום יש פה מושגים חדשים, שאני אף פעם לא שמעתי מהם, שכדי שיהיה קניין צריך לדעת חדש. כשיהיה קניין צריך להיב מידי, לתת לה משהו. כדי שיהיה בהם, לענות מעטה, שהענה היא מעטה. איפה? זה מושגים חדשים שלא ראינו בכל השעס. זאת אומרת, יש פה משהו במילווה שהוא מיוחד. אז בוא נתחיל לאט לאט. אתה בקידושים? כן, אני אומר בקידושים. בקידושים ומילווה. אולי לא, אולי זה דבר כאן, אבל זה רואים... מה שלוש שיטות? מה? ארבע שיטות. כמה שיטות יש? בוא נגיד שלוש, יש יותר, אבל אנחנו היום... אחד שתיים, אחד של רמב״ם. יש שלוש או שתיים, רמב״ם ראשי תוספות. האם תוספות ורמב״ם זה אותו דבר? בפוסקים, זה מה שקוראים, אף פעם לא הביאו אותם ביחד, משמע שזה לא אותה שיטה, אבל לכאורה זה אותה שיטה. מה זה דבר חדש אולי? או ליהנות מעתה. זה נראה לי כמעט אותו דבר, לא? מה ההבדל? מה ההבדל המהותי? לא, ראשי הוא לא אומר חדש. צריך לתת לה משהו. בסדר, רק עבודה. אז אתה רוצה להגיע עוד יותר, אולי זה שיטה אחת. אז אתה רואה שכולם הביאו מחלוקת פה בראשונית. ליהנות מהעתה זה הכל שהיא השנה ממושכת. דבר חדש, רגע, בכל זאת ששנה ממושכת. אוהו, יכול להיות. טוב, אבל בואי נתחיל לתוספות. בתוספות אני חושב שאני רוצה ללמוד את התוספות ככה. היום זה דברים פשוטים, אבל אני... כן, נתחיל. בכל האחרונים שמביאים, גם הגריז, גם הרב שח, גם אפילו בקד שמואל, ככה הם מביאים שיטות תוספות רש"י, והם לא מביאים אותם ביחד, וגם דווקא מילה למכר. הם אומרים שלפי רש"י לא יעזור מכר. תראה בסוגיה בגלל שתלמד שזה לא אותם סוג שיטות, אבל יכול להיות שלא שמו, לא ייתכן שלא שמו לב שרמב"ם ותוספות זו אותה שיטה. יכול להיות שכן. לא חושב. רגע, אז מכל מקום, בואו נתחיל ללמוד תוספות. תוספות בא במין המאם. שניהם זה אותו דבר, זאת אומרת, מה זאת אומרת אין שם? זה לא אותו דבר. זה ודאי לא אותו דבר. פה הוא נותן לה משהו, שזה כסף, הוא נותן לה שטר של אלף דולר, שהיא יכולה לשקוע גיא ויינה, היא יכולה לגבות את הכסף. אז מה הייתה הקושה של תוספות? מה הייתה הקושה של תוספות? איך אתם מביאים את הספס? לא היה קושה שלי. זה לא אותו דבר, פה היא מקבלת כסף ממש. שטר של אלף דולר זה כסף. כי שתיים זה מקבלת כסף. לא, שם יש רק כבר את הכסף, זה מכילת. אבל פה היא מקבלת כסף. אז לא רצה את הספס. זה אותו דבר, גם זה מקבלת. בבנק זה אותו דבר. אז מה היה הקושה של תספס? מה אתה עושה צבא במיני? מה הספרה? שמצד ממון נטו, היא קיבלה אותו דבר. אז מה הייתה הקושה שלו? חנושל, לא קיבלה עכשיו כלום. חנושל, זאת אומרת, שמה הפשט? שבמינה של תוספות חוב, זה לא כסף. לא אכפת לי שאתה מקבל מיליון דולר עכשיו. אתה מקבל חוב של מיליון דולר. חוב של מיליון דולר זה לא כסף. זה היה במינה בתוספות. שחוב זה לא כסף. אז אי אפשר להיכנס. חוב זה לא כסף. אז מה אכפת לי שעכשיו בפועל אתה מקבל חוב של מיליון דולר? זה לא כסף. זה לא יעזור לך שום דבר, צריך קניין כסף בקידושים, אין פה קניין כסף. מה התשובה של תוספות? חייבים לה לומר שיש כן כסף, חוב זה כן כסף. חוב זה כן כסף. אלא שיש דין מיוחד בקידושים, זה דבר חדש. זה צריך להבין. אתם מסכימים עם החשבון שלי או לא? זה לא החשבון שלי, זה החשבון של הקסויס. אז אני מורגן. אבל אתם מסכימים עם החשבון או לא? היא תמיד שבקידושים יש דבר כזה? שהוא הרב ירקוני, הוא לא מסביר מה שהוא שינה הכיוון בטעניין. זה ודאי הוא שינה, אם הקושה הייתה. אם בא במינה זה כסף, אז ודאי שהיא מקודשת, הקושה הייתה צריכה להיות הפוך. למה היא לא מקודשת בחוב דידה? הוא אומר, היה פשוט בקושה של תוספות שלא מקודשת. אלא מה שהיא אומרת לא מקודשת, ומה זה? יש את זה רבק, פה היא מקבל ממש כסף. פשוט התוספות שהיא לא מקודשת? מה? פשוט התוספות שהיא לא מקודשת? כן. צריכה לא להיות. למה? הוא מקשה פה, לא, הוא מקשה פה, למה כאן היא מקודשת? לא. הייתי בידי מילווה. תקרא, תקרא את התוספות. מה יש לו? הייתי בידי מילווה. תחליט כאילו, או כן או... אבל פה הוא בא, הוא לא הקשה איזה שם, שהיא לא מקודשת. הוא הקשה פה שהיא כן מקודשת. אז מה קשה לו בעבר מיני? שהיא מקודשת במילווה דה אחרים.
אז הוא אומר, איך את אנשים? הוא מקשב בנפשו. מה ישנו? אני מסכים איתך, אבל בזה שתוספות מקשה בסוגיה, את זה בסוגיה שכן מקודשת. משמע, הוא אומר, אם זה מלווה ומיני, אם מלווה לא מקודשת, אין שום הבדל. מה זאת אומרת שהוא הבין בה ומיני, שזה לא כסף. הוא בא להגיד לך שזה כן כסף. אז עכשיו חוזר, אם זה כן כסף, אז ודאי שעכשיו מובן את הגמרא בממזי. אבל למה המלווה דידה לא מקודשת? אז הוא אומר, יסוד חדש, דין, שצריך לתת משהו חדש. זה אפשר לתת את זה. או, ארן, רואים ברן. אם רואים ברן, ארן לא למד ככה. ארן, אני מכן ארן למד, הוא אומר, בזמן שהוא שואל את הקושה כמעט, מה ההבדל בין, בדפי הריב, זה בנון ג' במם זין שם, כלומר, זה במיל ודאחירים לקה לממה, זה דייסה עזוזה. זה לא אמרין על אחי, אלא במיל ודידו, שכבר הייתה מיוחבת לוי. אבל כשהוא בא לקדש במיל ודאחירים, אין דעתה לקדל וזוזה, אלא בהנאה דעת ו... רואים שארן סובר, אבל מינה של דייסס נשאר במסקנה של ארן. חוב זה לא כסף. גם במסקנה זה לא כסף. אלא מה ההבדל? מה ההבדל בין מלווה דאחרים ומלווה דידה? שמלווה דאחרים דייטה לא על זוזה, אלא על מה? על הענה. יש לה הענה להתקדש, אז הענה זה שווה כסף. מה שאין כן בחוב דידה, בעיקר אני יכול להתקדש גם בחוב דידה, אלא מה שדייטה על זוזה. אז זה גם הרן כותב, הוא כל כך השיטה הזאת, שאפילו הוא מוכל כל החוב. הוא מוכל כל החוב, ואומר, אני, הוא אומר, אולי לא מקדש, שבגלל זה, הגמרא, הוא שואל את הקושה ששואלם שאלו, למה הגמרא, בענת מיל ומקודשת, למה הגמרא הביאה שהוא הוסיף לה זמן? למה הגמרא לא הביאה מקרה יותר פשוט? שהוא אומר, מקדש, בענאה, שאני מוכל לחוב, שזה יהיה אותו נושא. אז יש אומרים, אין נוח, זה אותו דבר. אלא מה שלפי הרן אומר, לא, בגלל שהיא הוא מוכל לכל החוב, וחוליות, אפילו בענאה, היא לא חושבת על ענאה, היא חושבת על הזוזה. בגלל זה כבר הביאה מקרה חדש, שרק על הענאה של המחזים, שצריך ענאה. אבל רואים, מכל מקום, מה רואים ברן? רואים ברן ש... שהוא מסכים עם הקושיה של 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 טויסס, והוא נשאר עם הקושיה של טויסס שחוב זה לא כסף, וזה בעתיד צריך להבין. למה? יש לנו פה מחלוקת ענקית. אני הייתי אומר הפוך. איזה הפוך? שחוב זה כסף, איפה זה כסף? שם לא, כי דייטה הזוזי הייתה על מויסר, אמיתיים, לא על החובות. דייטה הזוזי זה נראה לי סבול. לא, הרן אולי לא נשמע ככה. הרן אומר, הוא אף פעם לא אומר שלא בכסף, הוא אומר, זה רק הנאה יכול לעזור. הוא עריף, הרן כמובן, מה אומר עריף? אומר, מלווה לייסו, מה זה מלווה לייסו? אין, זה לא כסף, שום דבר, ענאיסו. אז זה לא בכוון בדעת, שיפתוב שזה לא כסף. למה הוא מגיע לדעת, מה זה כאילו, זה כסף? לא, בגלל שעד, לא, בגלל אומר שום דבר, הוא אומר שאפשר לקדש בענו. אז למה במלווה דידה היא לא מקודשת בענו? בגלל שדעת על החוב, לא דעת על הנאה, והחוב זה לא כסף. מה שאין כן בכסף דאחרים, שדעת לא על החוב, אלא על הנאה. למה הוא אומר לבטא? הוא רוצה להגיד, למה אין פה, יש הנאה בשניהם. הוא אומר, לא, אבל יש שום דין הדעת, שבכסף דידו, במלווה דידו, דעת על הכסף. כסף פה אין כסף, כמו עריף. או ב... מלווה דאחרים דיית על הנאה. אז רואים שהכל, הנושא בהרן כמו עריף, זה הנאה. זה הנאה. או, אז מה שאנחנו אומרים באמת, זה מקסויס. מקסויס אומר, שמקסויס שם מדבר על משהו אחר, הוא מדבר, האם מישהו חייב כסף? ובא השולחן בייסדין כדי לגבות את הכסף לאיש הזה, שכבר חייב על הקולט, חייב לבונקים, חייב לכולם. אז באים אצלו, אומרים, אדוני, לוקחים לך את השולחן, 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 ככה, לפי הלכה. לוקחים לך את, לא יודע מה, את הארון ההוכחתי, מה שאתה לא צריך לחיות לוקחים, כדי לשלם את הבעלי חובות. ופתאום הוא אומר, רגע, מוצאים איזה שטר של 100,000 דולר, שמישהו חייב לו.
או ניעורים נפלא, לא צריך לגבות שום דבר, אתה חייב 100 אלף דולר בדיוק לבנק, אני אקרא את השטר הזה כדי לשלם את הבנק. האם מותר לעשות את זה כן או לא? זה לא חושב משפט בגוף הלב. שעבוד את הרב נוסון. מה? למה שלא יהיה שעבוד את הרב נוסון? למה שיעשו? שעבוד את הרב נוסון זה רק אם הוא רוצה לתת, זה לא בעל כוחו. אני מדבר פה בעל כוחו. אם אפשר לגבות כסף מהחייב, מדין בייסק, אחרי פסק בדין, מותר. עכשיו, לא הכל מותר לגבות. יש דברים שמותר לגבות, אני לא יודע, לא לגבות. כסף, מה מותר לגבות? אז אומר אקסאי, זה יתלוי במחלוקת של הר"ן והתייספז. שלפי התייספז, שחוב זה ממון. אז מתי זה ממון? זה מותר לגבות ממון. אז אני אגבות את השטר, הבייסק יגבה את השטר כדי לשלם את הבנק. לפי הר"ן, זה לא כסף, זה זכות. זכות כזה, לא חל על זה דין גביית ממון. הוא לא יכול לגבות את הממון. ככה רק סבסבן. זה לא יהיה תלוי ממחיר השטור הזה דרבונו דאורייסא. זה היה תוצאות במקום אחר שפחות רבנותם שאי אפשר למכור חוב רק מדרבונו. אז לגבות יהיה אפשר, למכור לא יהיה אפשר ולגבות יהיה אפשר. אבל הוא יכול, אבל דבר יכול למכור, לא הבייזין. מדברים על הבייזין פה. לא, אבל למה מחיר השטור הזה דרבונו? לפי מי שאומר מחיר השטור הזה דרבונו? לכאורה... שיעבוד. בגלל שיעבוד עם שיעבוד. אי אפשר למכור שיעבוד. זה קשור לשיעבוד דאורייסא או לא. זה משהו אחר מה שאתה אומר, יש מחלוקת אם שיבוד שטרות זה דרייסא דרבון. אז אם השיבוד היא דרייסא לא יכול למחול, זה רק דרבון שיכול למחול. מה שאין כן פה אני לא מדבר על זה, מדובר פה על דין משטח, יש לו דין ממון. אז לפי אמר אקסייס, שלפי התייסס השטר יש לו דין ממון, אז הבייסדין יכול לגבות את זה כדי לשלם את הבנק, ולפי הרן לא. אז זה בדיוק מה שאמרנו, זאת אומרת, אקסייס זה המקום. אז הגענו למחלוקת מעניינת, האם חוב יש לו דין כסף או לא? זה יסוד גדול בכל הכסף במילווה. האם חוב? אז מי שאומר כמו הר"ן שאין דין ממון, אין דין כסף לחוב, אני מבין טוב מאוד כל הסוגיות, זה כלו כמו מים. זה כלו מאוד. לא, מה רבה יהיה? המקדש במילווה אינו מקודשת. למה? זה כמו שאני אראה, המקדש באיסור הנאה אינו מקודשת. לא צריך פלפולים. מילווה זה לא כסף, מה אתה רוצה? אז החידוש הוא לא המקדש במילווה ואינו מקודש. החידוש הוא המקדש בהנאת מילווה מקודשת, שאפשר להפוך הנאה לכסף. אבל ההדגשה הוא לא ברשע, הוא בספר. עכשיו יש פה, מתחילים פה את הסוגיה, יש פה ממש שתי עולמות. אם הנקודה ההתחלתי הוא שהחוב זה כסף, אז אני לא מבין למה אי אפשר לא מקודש, אז צריך למצוא הסיבה חיצוניות שלא מקודשת. אז יש דבר חדש, מדי, ליהנות מעתה. אז צריך להבין כל זה, למה זו סיבה מאפסדת לכסף של חוף. אבל אם אתה אומר לי, לא, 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 אדוני, לא צריך להתחיל מכל הפלפולים. חוף זה לא כסף. חוף זה לא כסף, אז טוב, לא, המקדש בביאה לא מקודשת. בגלל המקדש באוויר לא מקודשת, לא צריך שום פלפולים. המקדש בהנאת מילווה מקודשת. צריך להגיד שיש חידוש שהנאה יכול להפוך את זה לכסף. זה לא חידוש גדול, זה כמו שחוק לפניי, חוקר לפניי, אז בסדר גמור. אז הרן והריב הם הרבה יותר מובנים. יש דין שמילווה זה לא כסף, ואפשר להפוך הנאה לכסף אם כבר נשאר להם איזה כתובות. מה שפחות מובן זה הסתרסות של דבר חדש, להיב מידה וכו' וכו'. הרמב״ם ליהנות מעתה, זה מה שאתה להם. זה לא מוגדר גם, שווה כסף? זה לא מוגדר כסף. זה לא מוגדר כסף. לא, שווה כסף זה כסף. מה? שווה כסף זה כסף. אז מה, הם עושים שזה אפילו לא מוגדר שווה כסף. ודאי, זה לא שווה כסף, זה שום דבר, זה גודש. זה אוויר. אבל יצא רישים שאמרו ששווה כסף לא צריך פסוק כי היא מסכימה. לא, לא בגלל, זה עוד משהו אחר. הרישים אמרו ששווה כסף, שלא יודעים כסף על ידי פיצוי. אבל צריך ששווה כסף. אבל ודאי שכמו ריצוי לא יכול להפות פחות משל פרוטה לפרוטו. גם ריצוי לא יכול להפוך חוב שהוא לא כסף לכסף. יש ממון ויש כסף. ממון זה ודאי ממון שווה כסף. ולמה שיש סוברים שצריך כסף, אז הריצוי הופך לממון לכסף. אבל דבר שהוא לא ממון, ריצוי לא יכול להפוך את זה לכסף. אתם איתי או לא? דברים פשוטים, אבל צריך יסודים. איך אפשר להבין שזה לא שווה כסף? זה לא שווה כסף. אנשים מוכנים לשלם זה לא טוב פה, החוב. על 90% מהשווי לפחות אתם מוכנים לשלם. החוב הוא לא שווה כסף. זה מציאות שאתה חייב. אז זה נדבר בעתיד. למה זה לא שווה כסף? האם... קודם כל, למה זה שווה כסף? תתחיל בהפוך, למה זה שווה כסף?
זה פוטנציאל. זה אפשר לגבות ממנה הרבה כסף. זה פוטנציאל, זה לא מוכן. בזה שאנשים מוכנים לשלם כסף, זה לא אומר שזה כסף. לא שהצ'ק עצמו זה כסף. שהזכות הזאת. מה? שהזכות הזאת. זה מחלות למה. זכות בריאה. אנשים מוכנים לשלם על הכסף העתידי. ככה אני להסביר לך. הם לא משלמים על מה שהיום אפשר. הם משלמים על זה שבעתיד, אז כאילו... על מבט. כאילו הערך של זה, זה רק העתיד. היום אין לזה שום ערך אמיתי. הרי שתורת אין גופי מומן. הם מדברים על זה בשביל. רעיונות. אבל הזכות הזאת, התוכן שלה הוא רק עתידי, זה לא דבר קיים. רעיונות. זאת אומרת, הזכות זה לא שרעיון כסף. זה אותו נושא. רעיונות שרשים שרשים מיליון דולר. השאלה היא, השאלה היא הזכות הזאת. אחד משלמים מיליון, זה כסף. כדי שיגלו את זה לא. אחד חלקי אופציה, שאתה כמו שאלה, לא, השאלה האם... יש פה זכות בסדר. לא, אם רעיון שווה כסף. זה כרטיס האם יש לי רעיון, אני רוצה למכור. השאלה אם אין לה. זה לא פשוט שווה. זה לא פשוט שווה. זה לא פשוט שווה. גונב רעיון. שווה כסף. השאלה אם אין קורות. קצת מה לא. קצת שמה שאתה נותן הוא לא דבר קיים. הוא רק דבר אחד. לא, הזכות קיימת היום. זה לא פשוט. לא, אנחנו לא יכולים להתקדם. אנחנו מפחדים מאוד מזה. אני ביקשתי רב גדול. שם יש לך קודם תגידו. אני זכאי לזה. של הרבנים שמתירים מי שגוזל בואים כן. אבל יש לך את זה. מה? אבל יש לך את זה, יש בעלות. ששמה? יש בעלות על זה, זה קרה גזל. יש שורים שאין בעלות, אבל אפילו מי ששורים שאין בעלות, זה לא אומר שמותר לגזול. אבל בואו, אנחנו עושים בעיניי, נמדתי, ואם זה קרה יקרה כסף, גם אם הייתה צריכה להתחלש בזה. למה זה שווה כסף? בכל ארבע דרכים אפשר לשלוט. יש אחד זה מדין, שהמעות עצמם אין להם אותו סטטוס. אבל זה לא השיעור של היום. אין להם אותו משקל, אם זה הלוואה, או אם זה שלך לגמרי. זה חידוש גדול להגיד את זה, אבל יש אומרים ככה. יש סטטוס שהסילוק בעלוס הוא... הסילוק חוב הוא עצמו הנאה, הוא עצמו כסף. יש עוד ספרה לומר שיש לי אצלך זכות לגבות את הכסף. אז הזכות שיש לי לגבות את הכסף, בזה שאני עכשיו מבטל את הזכות הזה, זה כמו שאני נותן לך כסף. זאת אומרת, בכל זכות לגבות את הכסף, חסר לך כבר כסף, לא? אם יש לי זכות לקר ממך $1,000, האם חסר לך את $1,000 או לא? אז אם אתה אומר כן, אז בזמן שאני מבטל את הזכות הזה, זה כמו שאני נותן לך ברמה של הזכות כסף. ומי שאומר שזה לא כסף, אומר לך, אבל לא, זה רק זכות. אבל זה הנושא לעוד שבועיים. זה נלמד בזאת השם בעיון. אני רוצה בינתיים רק דברים התחלתי בסוגיה. מכל מקום, אז אבני מילואים מביא את הרמב"ם הזה. והוא שואל את הקושיה, מה ההבדל? הרמב"ם פסק בהלכות מחיר שכן אפשר לקנות דבר. הרמב"ם ודאי סובר כמו התוספות. שחוב זה כסף. ראיה לדבר שהוא פוסק שאפשר לקנות קרקע על ידי מכירת חוב. אז הוא סובר ודאי כמו התוספות שזה כסף, לא כמו הרמב"ם. אבל בקידושי הוא אומר שאי אפשר לקדש. והוא לא עובד בחדש, הוא אומר ליהנות בו, אז מה זה? אז הוא שואל מה ההבדל? ככה רבי שואל. אז הוא מביא, אבל זה מביא פה מעניין, הוא מביא את הפלפול, את הסוגיה של, שנלמד גם בזאת השם הקרוב, מתנות על מנת להרזיה. שבמתנות על מנת להרזיה אומרת שאפשר לקנות, אבל היא לא מקודשת. אז בגלל שזה לא מלך על זה. מחלוק רשי תוספות, האם זה, בגלל תוספות אומר שבאמת היא מקודשת מדורייסה, אלא בגלל שזה לא מלך על זה. אז אין מה לדבר. והאבני מילואים רוצה להגיד שהרמב״ם למד כמו רש"י, שזה מדורייסא לא מקודשת. ומה אתה אמר את הרש"י? למה? אז הוא שואל למה. למה זה כן קונה וזה למה לא מקודשת? אז הוא אומר, יסוד גדול, קצת קשה לי היסוד שלו, הוא רוצה להגיד, לא, שבקידושים יש ג'ין חדש, שהאישה צריכה לקבל הנאה. זה כמו ספרה פמיניסטיקה הזו, שאישה לא נותנת עצמה בלי... שזה גנאי אולה, ככה אומר, זה כמו פחות משנה פרוטה, זה גנאי אולה, אפילו לפי רש"י שזה יהיה כסף, זה גנאי אולה, היא לא מוכנה, אפילו אם היא רוצה להתחתן הכל, היא צריכה לקבל משהו נחמד בשעת הקידושים, כדי שזה יהיה מכובד, המונח בקניין קידושים, משהו שאין בקניין מכר של כבוד, זה חידוש, זה ספרה ככה, מה?
אומר שיש פה ספרה של כבוד מוזר שהקידושים, האישה לא מוכנה יש חיסרון בגמירוס דת שגמירוס דת של האישה להתקדש זה לא מספיק לתת לה כסף או לתת לה שווי צריך גם לתת לה משהו במעמד של כבוד ולא של גדי אז פה בזמן שהיא מוכל לה את היא לא קיבלה שום דבר כדי להתקדש אבל זה קצת קשה, למה זה קשה? קודם כל קשה בספרה היא קיבלה הרבה היא קיבלה כשהיא לא חייבת הכסף זה לא גנאי וגם עוד קשה אבל נמלים אומר גנאי? כן, כן, כן זה כמו, הוא מביא כמו פחות משאי פרוטה שזהו גנאי אולי והוא מביא כבר מדעת מה זה הוא גדל לה אז גם פה בגלל שהיא לא קיבלה משהו חדש ליהנות בא מעכשיו, לפי הרמב״ם אז זה מין קניין כזה שהיא לא קיבלה משהו חדש היא לא מוכנה לשחיתות בגבירות אפשר להגיד שבשעת התשובה היא רוצה משהו אבל זה ספרות, ספרות כאלו זה ספרות למילואים אבל זה ספרות שהן לא מספיק לחיים או מספיק יסודי כדי לבנות על זה זה ספר קצת תלוי בכל אחד ואחד ומי אמר שזה אפשר לבנות על זה שמדורה ישראל הוא מקודש יש מיקר והנוסי, יש דברים שמיקר והנוסי וזה יותר פולקיני אתה כך נראה במה, פחות תורה אבל גם זה, זה קורא בגיור זה, זה מיקר והנוסי יש כזה מושג בגמרא, זה לא מיקר אבל מי, אבל כן, אני מסכים איתך אבל פה הוא אומר שבזה שהיא לא מקבל משהו חדש, אין פה מרוזדס, אפילו אם הדבר החדש זה פרוטה של 7 אגורות ומחילת חוב זה מיליון דולר זה קצת נגד הספורת, נגד השכת אם זה היה דין בכסף, דין בעצם, אני מבין אם זה דין במרוזדס זה קצת נגד הספורת להגיד שיש פחות מרוזדס להסכים בזמן שאני מקבל בפועל 100 אלף דולר מי נקבל 10 שקל, 5 שקל בפיזית, זה נגד הספורת זה קשה מאוד אם זה דינים בכסף, אין לי שום בעיה אבל אם זה דין בגמירוס דעת, כמו סעב דמיונים, זה קצת קשה או, זה קצת קשה אז אולי נעשה, אולי נחשוב על אז לפי מה שביארדו בשיעורים אחרים אני חושב שפה פשוט אפשר להגיד, זה עוד ראיה למה שאמרנו אז שאפשר להגיד שבקניין קידושים יש שתי דברים יש קניין מעשה הקניין ויש מעשה החלוס של הקידושים שזה איסור ואפשר להגיד שוודאי שמחילת חוב יש פה קניין כסף אבל הקניין כסף זה שזה לא מטבע כסף או הנאה שהיא בעין שנותנים, מעבירים לה משהו במשעת הקידושים אין לו כוח להעביר ולהפעיל את האיסור להפוך את הקניין כסף לקניין איסור זה ודאי, זה נראה לי פשוט בראיות, יש המון ראיות לזה, זה עוד דיברנו כבר על זה והבינו ראיות לזה, זה עוד ראיה לזה יש, כן, צריך כדי שיהיה מעשה קניין, במעשה קניין יש שתי דברים יש המעשה שאתה קונה אותה וזה גומר גמירוס דעת כמו כל קניין ויש את המעשה שזה, שאמרנו אז שיש דעות, אני לא מדבר לפי הדעות יש דעות שאמרנו על ידי שהוא קונה אותה לאישות ממילא כל הישראלים בהם אז לפי זה, מה שאני אומר לא נכון אבל יש דעות שאומרים, זה לא הולך ככה שאתה קונה אותה לאישות ממילא כל הישראלים אלא שהמהות של הקניין, הקניין כסף, שזה כן קניין כסף, שהוא קונה את האישה, הוא מהות שגם מפעיל במעשה אחד כל האיסורים וכל הדינים של איש, של ערבו ושל אתר לבוא עליו. כל זה גם חל על ידי נתינת כסף. זה צריך נתינת כסף, לא מספיק, קניין כסף. צריך לתת לה משהו. זה הפשט, יאיר וידי, צריך לתת לה משהו, או ליהנות מעתה. זאת אומרת, יש אפשר שכדי שיהיה חבר קידוש זה לא מספיק שהוא קונה תגיד, שאם נמצא איזה קניין כסף נותחה לי בלי שום מעשה נתינה אין מה שלא שלא היא לא יהיה מקודש
לפי הרמב״ם. היא לא יהיה מקודשת. בגלל שאין פה טקס, אין פה את המעשה כדי שהמעשה שיתלבש וחל עליו כל הדיני איסור של הקידושין. יש שני דינים במעשה קידושין. יש את הדין ממון של הקידוש, אתה קונה עם הגישוס, וזה אפשר עם הכסף של החוב. ויש עוד דין שהקניין הזה הוא מסוגל גם להעביר ולהפעיל ולהכיל כל דיני איסור. וכל דיני איסור זה רק על ידי עברת הכסף לאיש לאיש. זה יש הרבה רעיות לזה, ויש עוד רעיה לזה, וזה ככה צריך להסביר לכם לפי דעתי את הרמב״ם. עכשיו, יש את הקושה שאמרנו, שלפי שיטת הרמב״ם, אז אני רוצה להגיד שזה הבדל, זה מה שאני אומר אולי לא ברמב״ם, אולי זה אולי, אולי אני רוצה להגיד שזה אולי בתוספות או ברש"י. שברמב״ם יש עוד בעיה, שבמכר אמרנו, שכולם מקשים על הרמב״ם, שבמכר כן מועיל. אז מה ההבדל? אז אני אומר למה שהוא אמר. עריף, זה יוצא משהו מוזר, עריף, הוא אפילו לא הזכיר את הסוגיה של מ"ז. והמפרשים אומרים למה הוא לא הזכיר, זה פשוט, הוא כבר אמר בקידושים שמיל ולייסה, אז ודאי מיל ולייסה כדי לעשות בכר. אז יש, זה, עריף לא הזכיר בגלל שזה פשיטה, והרמב"ם סובר שזה כן מועיל, זה קצת מוזר. רגע, אז לפי עריף גם לקדש מיל ולאחרים גם לא מועיל? לקדש במיל ובוודאי לא מועיל. מיל ולאחרים. לא, זה מורים בגלל ענה. אה, בגלל ענה. רק ענה, כן. הוא עבר, ככה אני אסביר. אז כולם שואלים מה הרמב״ם, מה אתה עושים? בסדר, ספרות ספרות, אבל יש גמרא מפורשת. אז הם אומרים, האחרונים אומרים, שהוא הסתמך על עוד גמרא בדף כ"ח, ששם כתוב שמי שקנה פרה, או חמור, אני לא זוכר בדיוק עכשיו, והוא רוצה לשלם, במקום לשלם הוא אומר, רגע, במקום לשלם אני קונה את החמור שלך. הוא הפרה שלך, הפרה שלך. הוא מכר כמו, עכשיו הוא רוצה לקנות את הפרה שלך, הוא רוצה לשלם לו, פתאום הוא רואה פרה יפה, הוא אומר, זה מעניין, אני רוצה לקנות את הפרה, הוא אומר, במקום שייתן לך כסף של הפרה, אתה משל החמור, בוא תקנה את, עם החוב, תמכור על החוב, תקנה את הפרה. אז אני אומר שם שזה כן חל לפי רבי יוחנן, ושלפי רבי יוחנן מעות קונות. מי דואי זה? אבל היה לעשות גזרע שמעות לא קונות, שמא יסחוף את החיטים. אתה צריך לעשות משיחי, אבל במקום, במקרה כזה, זה לא שחייה, זה גמרא. כן, מאות קונות. עמדו, רבנו, קוראים לו דורייסא, מאות קונות. אז ראיה, מפה גמרא מפורשת, בדף כ"ח, שאפשר לקנות עם חוב. והגמרא במ"ז, לא להלכה. ככה מתחצים את האחרונים, את הרמב"ם. מה יעשו הראשונים האחרים שסוברים כמו הר"ן והר"ף שסוברים שחוב זה לא כסף? איך יסבירו את הגמרא במ"ח? הם אומרים ככה, זה לא אני, אבל יש לי קצת תחושה על המהלך הזה, אבל אין לנו זמן. הם אומרים, לא, שם זה גם מן המנה. זה גם מן המנה. יש לי קצת תחושה, אין מציאות לזה אולי, שבגמרא ממש מפורש שרבי יוחנן שם לא שכיח, משמע שזה כן כסף, לא כאילו נאמר. אז אני לא מבין איך הם שחצו את זה, אבל מכל מקום שם כתוב בגמרא שבגלל שלא שחייה עמדו על דורייסא. מה זה על דורייסא? מעות, משמע שמעות קונות, לא הנאה של מעות. הנאה זה גם כסף. אה, הנאה זה גם כסף. כן, כן, הוא צודק, זאת אומרת. אבל רגע שהנאה, הם באו להגיד שזה עוד יותר לא שחייה. לקנות עם הנאה מטלטלים. אז זה בסדר גמור, שלא צריך את המשיחה, זה העיקר, כן, אז זה בסדר גמור. עכשיו, טוב, גם זה קצת דחוק, אני אגיד את זה. למרות שלומדים את זה, כי מדבר הניתן מיד ליד. דהיינו, זה לא ניתן מיד ליד. לא, זה ניתן, ענה זה כן ניתן. אפשר לתרגם את זה כסף. טוב, אבל אני שואל שאלה הפשוטה. אם אפשר לדחות את הראייה של הרמב"ם בדף כ"ח, להגיד שזה ענה, כמו שאמרנו, כמו שהרב זיס אמר, שזה הנאה הזה. אז מה ההכרח של הרמב״ם לעשות מחלוקת בסוגיות? לא, לא עושה מחלוקת בסוגיות, אם אתה יכול להסביר כ"ח שזה שם כפשוטו בענאה. אז ממש יסוד מפה, לפי מה שאמרנו זה יוצא טוב מאוד. זה יוצא חידוש גדול, זה גם צד, שלפי הרמב״ם, הרמב״ם לא יכול לסבור, הרמב״ם סובר שהנאה פשוטה לא יכול, זה לא כסף. הנאה זה לא כסף, צריך לעשות משהו כדי שיהיה כסף. אז אם הוא לא יכול להסביר את הגמרא בכ"ח שזה כסף,
לפי הריף והרן, שחוב זה לא כסף. אז אין לו חוב, זה לא כסף, אז זה ודאי ששם נאמר מכאן, לא מדינה חוב, דענה. אז יש פה מחלות מקצה לקצה. אחד, האם חוב זה כסף או לא? ריב רן אומרים שלא. רמב"ם תוספות אומר שכן. מחלוקת שנייה, האם הנאה באופן אוטומטי יכול להיחשב ככסף? או צריך להגיד שאתה צריך לתת מעמד של כסף בדיבור להנאה כדי שיהיה כסף. הרמב"ם אומר, זה גורניש, הנאה זה שום דבר. דברים שלא רואים לשמן, אי אפשר לשמוע אותם. זה שום דבר. אי אפשר לקדש אם זה, אפשר לקנות אם זה שום דבר. אז הוא חייב להגיד... מה עם שחוק לפון האם? זה ברייסה. לפון לפון, אפשר להגיד שזה כן כסף. אז לא צריך להגיד שהוא יגיד שהיא אומרת את זה. לפי הרמב"ם יוצא חידוש. אה, אם היא כן אומרת את זה, כן. אני צריך להגיד שהוא הופך את זה לממון. כן. נו, ולהגיד את הסוגיה בדף כ"ח ככה, למה לא גם כן אומרת? מה? גם בדף כ"ח אפשר להגיד בצור כזה. אבל שם לא כתוב שהם אמרו. כן, אתה צודק. כן. אבל מכל מקום, כן. אז, עכשיו יש משהו, אני רוצה, אני אגיד עוד... משהו חשוב מאוד. יש פה, במם זין שם, יש את התוספות רי הזקן, כן? ששם הוא אומר משהו פלא פלא. זאת אומרת, משהו תמוה מאוד. הוא מביא את הגמרא פה. אתם מכירים את הגמרא, כן? כן, במילה הקודש. יש את הגמרא, היה לה מילה מגמור. האם כסף להוצאת ניתנו או לא? הגמרא רצה לעשות מחלוקת התנאים על בין רבי שמעון, בין רבונו ותנא. כן, רבי שמעון, איזה רבי שמעון זה? רבי איזה? טוב, בן עוד טענה, האם כסף לא צעד נתנו או לא? הגמרא אומר, אין אבא מן הכנדל, בגלל שהם שווים במחה, והיא אמרת מלווה לא צעד נתנו במקהיינה. אז הגמרא בסוף מעמיד את המחלוקת טענה עם משהו אחר, שהוא קידש אותו במנה וחסר ונשאר פחותה. אז לפי המסקנה שהגמרא פה אי אפשר, אם כסף להוצאה ניתנו, אם, סליחה, מעות להוצאה ניתנו, אי אפשר לא לקדש ולא לקנות שום דבר. זה הקושה נגד הרמב"ם. אומר פה, אתה סוזר הזקן, כן, והרמב"ם כתב, דקנה קחקה במלווה. אבי קניין גם הוא. ובמטלטלין, יש לו במקום מי שפרעו. כן, יש לנו עוד קניין מי שפרעו, גם בהלכה היום. זאת אומרת, מי שנתן כסף למטלטלין, אז הוא יכול לחזור על זה, בגלל שהרבנן גזרו שרק משיכר. אלא מה, שמי שחוזר על זה, יש לו כללה של מי שפורו. וזה נקרא קניין לגבי מי שפורו. זאת אומרת, זה חשוב מאוד לדעת את זה. אנשים יכולים להגיד, אני נתתי את הכסף, אז בסדר, אני רוצה לחזור, ואני מוכן לקבל את הכללה הזאת. הכללה הזאת זה גם קניין. זה נקרא קניין מי שפורו. יש לך קמינות, יש לך קמינות של... מה? שמכירים שאין את הכללה. הוא מפסיד כסף משהו, לא תמיד... טוב, יש גם בזמן שלא נתת כסף, לא נוח חכמים, יש גם להיות נאמן וכו'. אבל תשמעו מה אומר, אתה סוגר את זה, כן, תשמעו מה אומר. ודתו דעדי רבי יוחנן, דברי תוהה מאות קונות. לא שתה מאות בהן ולא שתה מאות על בואו. הוא אומר, למה רבי יוחנן? ואפשר... דעלי בדרש פלקישי. דאמר משיחו מפורש מן התורה, ומעות זה פסוק לקרקעות, כן? ולא מעות, ולדידי קרקע שדידי בכסף וחסדים למסעדות בכסף יקנו, דווקא במעות שהם בעין. מה אומר? פה מדובר, המחלוקת בין רבי יוחנן וריש לקיש זה באמת אנטלית. כולם מסכימים שבקרקעות אפשר לקנות עם כסף, כן? אז הוא אומר, למה הרמב״ם אומר שאפשר לקדש, אפשר לקנות קרקע בחוב? בגלל הוא סובר כמו רבי יוחנן. והגמרא פה אומר שאי אפשר לקנות קרקע בחוב? זה לפי ריש לקיש. פה זה קרקע. פה זה קרקע, זה קרקע לכולם, אפשר לקנות עם כסף, לא? איך אתם מביאים את זה? אתם איתי או לא? יש גמרא שאומרת שאי אפשר לקנות קרקע בחוף. משמע שחוב לא כסף, קושה לאמה. אתה סוגר את זה, כן? לא, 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 זה לא קושה לאמה. והגמרא פה זה רב, ורב זה ריש לקיש. גם רב סובר שכמו ריש לקיש.
אז מה, אז פה אומרים מה, מה אומרים? לא, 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 קושה לרמה. זה נפלא מה עושה, אתה אומר לזה, זה נפלא. הוא לא אומר שיש פה שתי סוגיות והוא פסק כמו חפכן. הרמב״ם פוסק כמו כל הגמרות, אלא בהן שום סתירה. ובהם זין הגמרא היא נפירשת לקי. אז אין קושה, אנחנו לא קרשת, יש לך רבי יוחנן. ורבי יוחנן שסובר, שקרקעו, שקניין כסף זה מדורייסה, אז ודאי שחוב זה כסף. מי שסובר שקניין כסף זה דרבנן משיחי, אז חוב זה לא כסף. אבל פה מדובר על קרקעות, פה לא מדובר על מטלטלים עם זין. ובכך קרקעות לכולם יש כסף, אם אפשר לקנות קניין כסף זה טוב. מה אתה זאת רגע זכה? מה הקשר? כן? אז מה צריך להגיד? שבגלל שיש מחלוקת במטלטלים, האם כסף קונה בדורייסה או לא, זה משפיע בהבנה מהו קניין כסף, גם בקידושין וגם בקרקעות. חייבים להגיד כך. כן? שהמחלוקת האם מדורייסה קונים כסף, כסף קונה מטלטלים או לא. מדורייסה, זה משפיע מה הפשט בקניין כסף, בקרקעות או בקידושין. בקי חקירי מזה אפרון. איך זה משפיע? אז קודם כל, למה, מי אוכל יודעים, מאיפה רבי יוחנן יודע שקניין קונות מדורייסה? מטלטלים. יש מחלוקת, אחד אומר, רש"י אומר, זה מפדיון הקדש, הריף אומר, זה מקל וחומר, מעבד עברי, אם כבר הגוף של יהודי אפשר לקנות קל וחומר, מטלטלים אפשר לקנות. אבל השיטה אומר שזה ספרה, ספרה פשוט. יש ספרה. מה זה הספרה? כמו השמאל. שוויון. זאת אומרת, אני השיווי, אני נותן לך כסף. אני נותן לך אופשנות, אתה חייב, זאת אומרת, זה ספור, לא צריך שום דבר. לא צריך פסוק. לפי זה, לפי רבי יוחנן יוצא שיש פה זווי דינים. יש את הדין של קניין כסף שלומדים מהפסוק שזה קניין כסף. שיש לו דין של קניין כסף. נפקא מינה נגיד שאין שיווי, כמו במתנה או במשהו אחר. ויש דין של הספרה. שהוא דין לא דין קניין כסף, אז זה ספרה, אני נותן לך. הכסף, אתה נותן לי משהו, זאת אומרת, זה משהו שהוא לא צריך, זה לא מחמת קניין, זה מחמת ספרה. אבל לפי יש לקיש, שאין ספרה, אז יש רק פסוק, יש רק קניין. אתם מסכימים איתי או לא? יוצא לפי זה ככה, שעכשיו האישה, לקדש אותה, צריך ספרה או צריך קניין כסף? זה שיווי או שזה... מה? זה רק איסור. זה רק איסור. ודאי שזה רק עניין כסף. אבל לומדים שם זה לא ספרה, אם לא תוצאה ללמוד. לפי רבי יוחנן, אם זה לא תוצאה ללמוד, כי חקירה מזה איפה, שתלמד שבספרה שאישה מוכנה בכסף לתת את עצמה. מזה שהוא לומד מהפסוק, משמע שהוא לומד מהגזרס הכתוב של פסוק, שהפסוק הוא קניין כסף, הוא לא ספרה. יוצא שבאישוס ודאי צריך קניין כסף. אברהם נתן את זה מספרה, כסף השדה. הם קבעו שזה השוויון של השדה. זה לא קושה במעלתך. אז מה אנחנו אומרים? שוודאי פה בקידוש... אז רגע, רגע. המלווה, מחילת חוב. יש קניין כסף ויש רק את הספרה של כסף. מה אתם אומרים? מה? רק את הספרה. קניין כסף הוא הגבוה, הגבוה שלוש פחים צריך, או טפח צריך. קניין כסף זה לתת כסף, זה לא יעזור לך שום דבר. אבל במחילת חוב, ודאי שיש לה ספרה. ודאי שאני מוכן להקנות לך שולחן נגד מיליון דולר, או מיליון, אפילו 100 דולר. הספרה הוא כאן, אבל הקניין הוא לא כאן. אז בקידושים, הספרה לא יעזור. אבל במכר קרקע הסמה יעזור, אבל לפי רש נקיש, שאין ספרה, הכל קניין כסף. מה מוכן לצאת? שאפילו במכר, אם חוב, החוב לא מועיל. חוב לא מועיל בגלל שהחוב לא יכול לעשות קניין. אין ספרה. החוב לא יכול לעשות קניין, אין פה קניין כסף. גם במכר, אי אפשר לקנות כל... זה מה שאומר תוספות גר הזקן. שמה כשהגמרא מביא בדף מ"ז? בדף מ"ז.
שמחר וקידושים שווים שחוב לא יכול להכיל לא קידושי ולא מחר זה לפי ריש לקיש, בגלל רב מסובך כמו ריש לקיש ולפי זה יוצא לפי זה יוצא שמה? שוודאי שם צריך קינין כסף ואך מי זה הוא לא יכול לעשות קינין כסף ומה שפסק הרמב״ם שמחר זה, זה בגלל שבקרקע יש את הג'ין שלסור לא צריך קינין כסף מה שהתורה לפי רבי יוחנן חידש קינין כסף בקרקע זה רק דברים שאין לספרה כמו במתנה או כמו דברים כאלה אבל בספרה לא צריך ולפי זה מובן מאוד את החילוק בין הקינין כסף לקידושים למחר שבקידושים צריך קניין כסף וצריך כדי שיהיה קניין כסף צריך כסף עכשיו ליהנות מעתה וכדי, אבל באחר אין דין קניין כסף, יש רק דין הספרה של כסף הספרה של כסף לא צריך את זה לפי זה יוצא שיש לנו פה שלוש שיטות יש שיטה אחד שזה הכי קל לפי דעתי אבל אולי לא הכי חזק בספרה אבל הכי קל שיש ספרה אחת שאומרת, כן, שאומרת שחוב זה לא כסף, זה מה שצריך ללמוד בימים הבאים, למה חוב זה יכול להיות כסף או לא כסף, זה עיון אחד. הריף והר"ן סוברים שחוב זה לא כסף, אם חוב זה לא כסף מובן מאוד שגם במכר וגם בקידושים אין לנו פה בכלל שום דבר, גודש. אז אי אפשר לא לקדש אישה על ידי חוב כסף, ולא לקנות שום קרקע עם ידי חוב כסף, שום דבר. וגם לא יהיה מי שפורו, זה גם לא נפקא מינה. אם הוא חוזר בו, לא יהיה מי שפורו. לא יהיה הקניין מי שפורו, ולא לא תפסיק לך שום דבר. אז זה לא פועל בכלל. אז כדי לקדש אישה או לקנות דבר, צריך לחדש כסף. וכדי לחדש כסף, הר"ן והר"ף סוברים שההנאה יכול להיות כסף. כמו שהר"ף כותב, לא קשי. הנאה איסה ומלמלה איסה אז הנאה עכשיו מי אתה נותן לך הנאה אני נותן לך הנאה והנאה זה שווה כסף וכדי שתראה וגם אני נותן לך הנאה כדי לקנות משהו לקנות קרקע כן? זה הפשט לפי הר"ן והר"ף וזה פשוט פה יש את הפשט השני אני רוצה להגיד לפי התוספות ולפי רש"י הרבה שמו רש"י עם הר"ף אני חושב שזה טעות לא טעות גדולים עשו את זה, אבל אפשר אולי להגיד שזה לא ככה. כולם שמו שרש"י הוא גם צפייה כמו הר"ן והר"ף, אני לא חושב. אם זה היה ככה, רש"י היה צריך, אין פה כסף, לא להעיב מידי. אין פה כסף. אז רש"י ותוספות, אני חושב שהם באותה שיטה. שמה? שצריך לתת משהו. למה לתת משהו? בגלל זה כמו שאמרנו בהסבר השני. שמה? שיש פה, כדי שיהיה קידושים, לא מספיק שיהיה קניין כסף, שיש כן קניין כסף, אלא יש קניין כסף, אלא שכדי שיהיה, להפוך את הקניין ממון לקניין איסור, צריך שהממון הזה ייתן, יש מעשה נצ'ידה בשעת הקידושים. להעיב מידה או לתת לה דבר חודש, זאת אומרת, אולי זה אותו מושג, אולי דבר חודש, למה הוא אמר דבר חודש? לא יודע אם זה אולי יעיב מידי, אולי זה אותו דבר, נראה לי שאולי זה אותו דבר. אז זה דין אחר, זה דין בהלכות קידושים, שבהלכות קידושים, כדי להפוך את הקניין ממון לקניין איסור, צריך לתת לה, לא רק לעשות קניין כסף, אלא שיהיה נתינת כסף, כדי שעל ידי הניתן הזה חלים וחלים כל הדין ערבו באיסור. ויש דין אחר של הרמב"ם, יותר פשוט, שיש דין שלא, שיש דין קניין כסף ויש דין ספרה מכסף, לפי רבי יוחנן. ולפי הרמב״ם שיש דין, כמו שהסברנו עכשיו, שבמכר לא צריך קניין כסף, במכר רק צריך סברה של כסף, ויש. זה כמו תוספות, זה כמו רש"י. לא, יש הבדל בין לומר, פה הרמב״ם הוא יותר פשוט. שזה לא מדין לומדוס שיש פה צריך להפליח ניסוי, זה דין קניין, כל דבר, זה לא יהיה דווקא בקידושין. כל דבר שצריך קניין כסף לא יעזור סברה. כמו במתנה נגיד. מתי צריך קינון כסף? נגיד במתנה. אני רוצה להקנות לך על ידי הכסף את הקרקע. אבל אני רוצה לתת לך פחותה כדי לקנות כל שטח ענק.
לא, לא מקניין, מתנה, אני רוצה שיהיה מתנה, לא רוצה שיהיה קניין. אבל אני רוצה להשתמש בכסף כדי להקנות לך את, את הקרקע. אז לפי בסברה זה לא יעיל. בסברה לא יעיל. אבל מבין קניין, כן. אז הרמב"ם הוא יותר מעט, לפי הרמב"ם... הראשונים באמת שואלים את זה. איך רבי יוחנן, איך אפשרים את המים? איך הוא קונה את זה? למה לא? יש בית דין, יש ספרה והקניין. אז זהו, הראשונים אומרים ככה, הראשונים אומרים, ראשית הם מביאים מוציא את השאלה הזאת, הוא מביא שחוץ דברים, הוא מביא שהטסט התרצי, שמקום שאי אפשר לעשות קניין כסף, אז המשיכה מועילה גם כבר יוחנן. ככה הוא מביא שלא מועילה. רבי שרמב"ן אומר שהוא קונה את זה בקיין אגב, או קיין חוזר, הראשונים אומרים שיש פה את הסברה של קיין, שיש פה דירי קיין כסף. למה לא? לא צריך לראות את הראשונים, לא חושב שאתה פשוט הראשונים כמו שאתה אומר, זה בלתי אפשר להגיד מה שאתה אומר. זה ודאי שיש בכסף, לפי הרב אומר, לא לפי כל הראשונים, שיש זה דירי. אתה רואה שזה גם, לא אני אומר את זה, אתה עושה תראה, זה כן אומר את זה. תסתכל ואומר, תקחה בפנים, מה הוא אומר? הוא אומר את זה מפורש, אני רק עושה, רק מפרש משהו, זה מה שאומר. ואפשר דה לבידי יש לקיש. הדה אמר משיחה מפרשו מן התאירו, ולומר עוד, לדידי קחקה שקנה בכסף, חדינה למסעדות כסף, לומדים את זה, מסעדות בכסף יקנו, דווקא במאות שהם בעין, דווקא במאות שהם בעין. זאת אומרת, מה הוא אומר פה? שאם אתה לומד מפסוק, שדות בכסף יקנו, דווקא במה עומד? מה אתה מדייק מפה? שמי שלומד, כמו, הוא מדבר לפי ריש לקיש, שלפי רבי יוחנן שזה ספרה, לא דווקא מאות בעין. מה ההבדל? תגיד לי מה ההבדל. האם יש הסבר אחר מלומר שפה בגלל שזה קניין כסף ושם זה ספרות? בוודאי שלא. אין שום הסבר אחר. אז רואים מפה, באותו ספרי הזקן, שאומר שאם הכסף הוא קניין, הוא צריך להיות בעין. אם הכסף הוא סבור, הוא צריך להיות בעין. זה קידושין, זה לא סבור. קידוש ודאי זה לא ספרות, מה זה, זה לא, או לא קונים פרה. לא, החולים שואלים על עצמם, מה עכשיו מקדים שהם מתרצים לזה? זה שהוא שיטה בדין של להפור את הקניין, זה לא כמו הרמב״ם של קניין, זה לא בדין קניין כסף, זה בדין קידושים, בוא נגיד ככה, לפי התוספות ורש"י זה מדיני קידושים, זה לא מדיני קניין כסף. בדיני קידושים צריך משהו מיוחד שנקרא נציד הפמעות. ויש עוד דין של הרמב״ם שזה בדין קניין כסף, שזה לא דווקא בקידושים, שיש דין הספרה ויש דין את הקניין כסף, מחפת הקניין, שצריך זה עשה כתוב כמו הגבה, יש לה דינים שלה גם לתת כסף לדינים שלו, שצריך להיות בעין, וזה גם חל על הקידושים, וזה גם חל על קניין קרקע, לידי מתנות. אז יש לנו שלוש שיטות למה במעבר לא מקדש.